אחיי ואחיותיי, הברירה שלפנינו חדה וברורה. טוב או רוע, חיים או מוות, אור או חושך. ב-75 שנות עצמאותנו הפכנו את המדינה הנפלאה שלנו למגדלור של קדמה ותקווה. ביד אחת בנינו את ארצנו, ביד השנייה הכנענו את אויבינו. כך נעשה גם הפעם. אור החיים יגבר על אפלת המוות, והאנושיות תגבר על הקנאות. זה חשוב לעתיד האנושות. חברות וחברי הכנסת, אני אמרתי לפני רגע שיש זוועות שמזכירות את ימי השואה, אבל איננו נמצאים בגטו ורשה. אנחנו נטועים עמוק באדמת המולדת, אדמת ישראל, אבל לקחי גטו ורשה לפני 80 שנה חקוקים בזיכרון הלאומי שלנו. לנוכח הצורר שביקש להשמיד, להרוג ולאבד שני ארגוני מחתרת יהודים, אחד של השמאל ואחד של הימין, לא השכילו להתאחד ברגע האמת. כל אחד מהם מתעקש לפעול בנפרד. הסוף ידוע. ייתכן שהסוף היה קבוע מראש, אבל לא כך היינו צריכים להגיע אליו.